הגענו לכאן כדי לעזור פה לחלק מסלי מזון. זה זכות בשבילנו להיות מסוגלים לעזור לכם. וכמו שאתם רואים, אנחנו יחידה מאוד מאוד מגוונת. אבל דבר אחד אני יודע, שמה שמחבר אותנו כחברה וכעם, והרבה לעשות טוב, וזה כולם רוצים לעשות, תמיד בגדול. מאוד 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 בינינו, כל הכבוד שלכם, יישר כוח, תמשיכו לעשות את הדברים האלה בעתיד. תודה רבה לחזור שלנו.